עם השנים כולנו למדנו להכיר, אני חושב שיכולה להאיר פה את הזווית, מהי ציונות בעינייך, מה את רואה, מה האתגרים. תודה. קודם כל זה כיף להיות בבית. אנחנו פה רק בחודש האחרון חגגנו את הבת מצווה של נוגה בשמחה גדולה. ותודה לנשים בירוק בכלל ולנדיה ויהודית בפרט. על השאלה על מהי ציונות, אז כן, בוודאי עלייה התיישבות ביטחון, אבל אני חושבת שאפשר להגיד שהציונות אף פעם לא מסתפקת בנורמליות. זאת אומרת, היא אף פעם לא תסתפק בתנאי חיים משביעי רצון, היא תשאף ליצור חברת מופת ליהודים בארץ ישראל, יחד עם תושבים אחרים של ארץ ישראל, אם ישבו כאן בשלום. וכך המתנדב בבית החולים הוא קצת שונה מהמתנדב באירלנד, כי הוא חלק מהחזון הציוני להקים פה חברת מופת יהודית. גם העובדה שלומדים כאן בישיבות ובמדרשות יותר תורה מאשר למדו אי פעם בהיסטוריה של העם היהודי כאן עכשיו בארץ ישראל, זה חלק מהגשמת החזון הציוני, זה שנפתחים עוד אפיקים של לימוד וקיום. אז אני מבינה שבאמריקה אומרים, איך אומרים בעברית, תיקון העולם? אז זה שאנחנו עסוקים בתיקון עולם בארץ ישראל, זה ציונות בעיניי, בוודאי שעלייה התיישבות וביטחון זה א' ב' של זה. באחרונה כשציינו את 50 שנה לשחרור ירושלים ולמלחמת ששת הימים, המוטיב שחזר אצלי הרבה פעמים היה שכשפגשנו אנשים מכל התפוצות, הם אמרו לנו שוב ושוב, קרה נס בקהילה שלנו, בימים שחיפשו את הבנים שלנו, את גלעד, את אייל ואת נפתלי. אז אנשים, לא יודע, פעם עמדו שם קונסרבטיבים, רפורמים, ריקונסטרקשניסט, אנשים שנחשבים non-affiliated Jews, יהודים לא מקושרים, שזה בדרך כלל זן בסכנת הכחדה, אורתודוקסים, חרדים, חסידות, כולם ישבו יחד וראשית התפללו יחד והפגינו ביחד ואחר כך זכרו ביחד. ודיברנו עם זקני הקהילה, אף אחד לא זוכר כזה דבר, בהתחלה הם אמרו מעולם ואחר כך הם אמרו אף אחד לא זוכר דבר כזה עשרות שנים, או אם נדייק מאז ששת הימים. וששת הימים שהפכה להיות כזה מין סלע מחלוקת במדינת ישראל, נחוותה בתפוצות ובעם ישראל ובמדינת ישראל כנס גלוי שמולו אתה מאבד את הציניות. ואני יודעת להעיד על עצמי, קרה משהו שהוא סוג של אירוניה אישית, כי הבן שלי שנחטף עם נפתלי ועם גלעד ואייל היה בחור תיכוניסט, ציני, ביקורתי, ואת זה הוא כנראה קיבל גם מהבית, כי גם אנחנו יודעים להיות ציניים וביקורתיים. ופתאום כשחווינו את החוויה ההיא, כולל החיבוק שכל עם ישראל בקצה תבל הציעו לנו, איבדנו את היכולת להיות ציניים כלפי הדבר הזה. אז אם אתה שואל מה היא, או לאן זה הולך, אז כן, זה כולל כל יהודי נידח בתפוצות שלפני 5 עשורים וגם לפני 3 שנים פתאום מצא את עצמו כל כך מקושר. יהודי שחשב שהוא לא קשור לכלום ודאג להשתתף ובדגלים יושבת פה התעיד כמוני. אנחנו מסתובבים בעשרות מקומות שוב ושוב ושוב בחורים נידחים, אנשים מגיעים ארצה ממקומות שלא יאמנו שיש שם בכלל יהודים ואומרים וואו איך חווינו את החוויה הזאת, איך התפללנו, איך הרגשנו שאלו ממש הבנים שלנו. אז פה מותר לי להיות אימא של נפתלי, אז אני אדבר לא באחת הכותרות האחרות. כן, יש המון המון אתגרים והתבוללות היא אחת מהאתגרים והקשר עם התפוצות הוא אחד מהאתגרים, ושאנשי התפוצות ירגישו שירושלים היא שלהם, לאו דווקא בתור נציגי התנועה הרפורמית, שבאמת שם יש איזו סתירה בסיסית, אבל בתור יהודים שקשורים לארץ ישראל ויש להם מקום גם בכותל, אבל בעיקר בתוך המדינה הזאת. זה יפה שניסחו את השאלה המקורית בתור מה האתגרים לעשור הקרוב. אם היינו מדברים על 50 שנה, 70 שנה, כבר נכנס היה האלמנט האוטופי, שכולם היו חושבים שהם יכולים להגשים, 70 שנה אני כבר יכול להגשים את כל החלומות שלי, וכולם יראו בדיוק כמוני.
אבל בעשר שנים יש איזה צליל ריאלי כזה. עשר שנים מאפסות אותנו. בעשר שנים חשוב ש... או בוא נאמר דבר בסיסי, בעשר שנים הקרובות אף אחד מאיתנו לא נעלם. החילונים לא ייעלמו, השמאלנים לא ייעלמו, הימנים לא ייעלמו, המתנחלים ברוך השם לא ייעלמו, הדתיים והחרדים, אנחנו כולנו כאן בעוד עשר שנים וצריכים ללמוד לעשות את זה ביחד. זה אומר שתוך כדי המחלוקות הכי עמוקות אנחנו צריכים להסתכל אחד לשני בעיניים, לבקר אחד בביתו של השני, לעבוד יחד, להשתלב ביחד, ליצור קשרים אישיים וככל האפשר להקים את המארג הזה שיהיה צפוף, שיהיה הדוק, שתהיה בו אחריות ונוכל ככה להמשיך להתנצח, להתווכח ולהתנצח במלוא התשוקה שאנחנו יודעים לעשות את זה. תודה לחלי.